אי ספיקת לב הינה מחלה המשפיעה רבות על איכות החיים של המתמודדים עימה. ברוב המקרים לא ניתן לרפא אותה לחלוטין, אך ניתן להקל באופן ניכר על תסמיניה. על אופן הטיפול באי ספיקת לב בסרטון הבא. כיצד אנחנו מטפלים בחולה עם אי ספיקת לב? אנחנו מכוונים את הטיפול לשני כיוונים. קודם כל יש טיפול ספציפי לאי ספיקת לב, שתכף ארחיב, וגם טיפול לגורם הבסיסי שהכניס את החולה לאי ספיקת לב מלכתחילה. אם גילינו שאי ספיקת הלב הופיעה בגלל סתימות בעורקים, אנחנו חייבים לטפל בסתימות בעורקים. אם החולה פיתח נזק בשריר הלב בגלל בעיה עם הסתם, אז אנחנו צריכים להפנות אותו לטיפול ניתוחי, לתיקון או החלפה של המסתם, במצב של אי ספיקת הלב עצמה. אנחנו ממליצים הרבה דברים שהחולה צריך לשנות כדי לשפר את אורח החיים שלו. אם יש לו נטייה לאגירת נוזלים, אנחנו ממליצים להקפיד על דיאטה דלת מלח, כי המלח גורם לאגירת נוזלים בגוף. בנוסף לזה, כל הגורמים שעלולים להכביד על הלב, כמו עישון, אלכוהול, כולסטרול, סוכרת, לחץ דם, עודף משקל, אנחנו מעודדים את החולה לטפל בבעיות האלה על ידי תזונה נכונה, פעילות גופנית וטיפול תרופתי מתאים. יש סדרה של כמה תרופות שהוכחו בספרות שיכולות מאוד לעזור לחולה. תרופות אלה בעיקר מורידות את העומס על הלב, מקלים על העבודה של הלב, כך שהוא יכול לעבוד יותר ביעילות. בנוסף, אם אנחנו רואים שלחולה יש עודף נוזלים ואגירת מים, אנחנו יכולים לתת לו טיפול עם משתנים. רוב החולים עם אי ספיקת לב זקוקים ללא מעט תרופות. רובם חייבים לקבל לפחות 3-4 תרופות יום-יום. ולכל תרופה יש פעילות ספציפית שעוזר לשפר את התפקוד של הלב ואת החולה. חלק ניכר מהחולים מתייצבים עם הטיפול התרופתי וזהו. חלק, למרות הטיפול האינטנסיבי, עדיין סובלים, ואז אנחנו מחפשים פתרונות נוספים כדי לעזור להם, לשפר את התפקוד של הלב או לשפר את הסימפטומים שלהם. בשביל זה יש סוגים שונים של קוצבים שיכולים לעזור לחולה. יש קוצבים מסוגים שמקצבים את הלב ומשפרים את היעילות של ההתכווצות, כך שהחולה ירגיש יותר טוב ויכול לבצע יותר מאמצים. יש קוצבים שיכולים לזהות אם יש הפרעות בקצב של הלב, אחד הסיבוכים שיש באי ספיקת לב, ואם הקוצב מזהה שהחולה מפתח הפרעות קצב, הוא יכול להפסיק את ההפרעות על ידי מכת חשמל פנימית. שלב הבא, אם אנחנו רואים שהחולה עדיין מאוד סימפטומטי, מאוד מוגבל, מאוד סובל מאי ספיקת לב, אנחנו צריכים לחשוב שלב יותר מתקדם, ואם הוא בגיל מתאים ואין לו מחלות רקע שעלולות לפסול אותו מהאפשרות הזאת, אנחנו יכולים להפנות אותם אפילו לשקול אפשרות של השתלת לב, או במקרים מסוימים, השתלה של משאבה בתוך הלב שעוזרת ללב להזרים את הדם ויכול מאוד מאוד לשפר את המצב של החולה. למרות שחלק מהחולים מאוד מוגבלים ביכולת התפקודית, אנחנו יודעים היום שמסגרת של שיקום לב יכולה מאוד לשפר את הביצועים הפיזיים שלהם, ואנחנו מפנים אותם למכון לשיקום לב. למרות כל הטיפולים האלה, יש חולים שמדרדרים מדי פעם כתוצאה מגורם נוסף, כמו הופעה של אנמיה, ירידה בהימוגלובין בדם, או בעיות נוספות, וזקוקים לאשפוז. ובאשפוז אנחנו מגבירים את הטיפול שלהם על ידי מתן טיפול תוך ורידי, או טיפול שמחזק את הפעילות של הלב, או טיפול תוך ורידי של משתנים יותר חזקים ממה שהם מקבלים בתור כדורים. לסיכום,
החולים נשארים במעקב צמוד וזקוקים לטיפול אינטנסיבי, תרופתי ואחרת. כל הטיפול מותאם באופן ספציפי לכל חולה, והתרופות האלה והטיפולים עוזרים לחולה להרגיש יותר טוב, מונעים אשפוזים, משפרים את היכולת התפקודית שלו, ויכולים לעזור לו לחיות יותר זמן וברמה יותר טובה.